מצלמה. כי מי כבר רוצה להיפרד מהדמיון? אני עולה להופיע מול טלפונים, כי במציאות אתם לא כל כך זמינים. סמל של הכאן ועכשיו מתחילה לאבד את האב. עוד מעט אנחנו ממש קרובים, כבר לא יהיה עובד, רק עבר אותי. עוד מעט אנחנו ממש קרובים. עכשיו גם אני לא מוצא מנוחה, מחכה רק ללכות את הרגע הבא. זה יהיה משמם בעוד כמה ימים. אנחנו ממש קרובים.